היי חבר'ה, מה קורה? בואו נעשה קצת שמח עם צפרדע, נחש, פרפר וחסידה. היי צפרדע, מה נשמע? רבב רבב, טוב תודה. יש בגן, עכשיו מסיבה. איזה כיף, תראה איך אני בא. וכולם מתקדמים כמו צפרדעים פה. כל הילדים מהרצפה קופצים, מלמטה עד למעלה הם מנטרים את הידיים בקפיצה אל על מניפים, וכך מחזקים עוד שרירים. ונגיד תודה לצפרדעוני, תודה רבה צפרדע, היה כיף, נתראה במסיבה, ונעבור לחיה הבאה. היי נחשי, מה נשמע? הכל בסדר, טוב תודה. יש בגן, עכשיו מסיבה. איזה כיף, תראה איך אני בא. כולם מתקדמים כמו נחשים פה. כל הילדים זוחלים כמו נחשים, על הבטן כולם עכשיו מתקדמים. מושכים את הגוף עם הידיים מהר, וגם אם קשה לא נוותר. ונגיד תודה לנחשי, תודה רבה נחשי, נתראה במסיבה, ונעבור לחיה הבאה. היי פרפר, מה נשמע? הכל בסדר, טוב תודה. יש בגן, עכשיו מסיבה. איזה כיף, תראה איך אני בא. וכולם מתקדמים כמו פרפרים פה. כל הילדים במרחב מדלגים, את הידיים לצדדים עכשיו פורסים. מרחפים באוויר כמה שיותר, מנסים לקפוץ בקצב הפסנתר. ונגיד תודה לפרפרי, תודה רבה פרפרי, היה כיף, נתראה במסיבה, ונעבור לחיה הבאה. היי חסידה, מה נשמע? הכל בסדר, טוב תודה. יש בגן, עכשיו מסיבה. איזה כיף, תראה איך אני בא. וכולם מתקדמים כמו חסידה פה. כולם על רגל אחת קופצים, על שיווי משקל עכשיו שומרים. מחליפים עכשיו לרגל השנייה, ומוסיפים לפעמים איזו פנייה. ונגיד תודה לחסידה, תודה רבה חסידה, היה ממש כיף, נתראה במסיבה.